געגועים. אבי נפטר לפני כ-17 שנה מסרטן מעי גס, והייתי לצידו 3 חודשים עד נשימת פיו האחרונה. הוא נפטר בגיל 90.5. הסרטן התחיל ב-65. הוא היה רופא נשים, הוא השביע אותי לא לקחת אותו לבית חולים. וכך היה. אמא שלי, זיכרונה לברכה, נפטרה אתמול לפני שנה. והיא לא סבלה. היא הייתה רק 3 ימים בבית חולים וגם ללא הכרה עקב קריסת מערכות. וגם איתה הייתי עד נשימת פיה האחרונה. אני מתגעגע להוריי. אני מאוד מתגעגע להוריי, שחינכו אותי על טהרת ואהבת לרעך כמוך, כבד את אביך ואת אמך, ואל תשליכני לעת זקנה. ואלה הערכים שרציתי להנחיל לילדיי, שלצערי בגדו בי ולא מדברים איתי מזה 7 שנים מאז שהתגרשתי. אבל אלוהים יסגור איתם חשבון, לא אני. געגועים זה דבר שמלווה אותך כל חייך. אתה חושב על זה, אתה קמה להורים שלך שנפטרו, והזיכרון הוא זה שנשאר לך.